שלום לכם, ותודה שחזרתם אליי. היום אנחנו מתחילים פרק חדש שנקרא מטריצות. אנחנו נלמד ונכיר מבנה חדש שנקרא מטריצה, נכיר תכונות, נכיר סימונים, נכיר פעולות חשבון, נכיר מטריצות מיוחדות, מושג מאוד מאוד חשוב שישמש אותנו לאורך כל הקורס. יש מי שקורא אפילו לאלגברה לינארית, אלגברה של מטריצות. ואם תשאלו את האלגברה הלינארית מה השאיפות שלה בחיים, אם תשאלו אותי מה היא הייתה עונה, תשימו הכל בתוך מטריצות ונתחיל לעבוד. אז בואו נצא לדרך. הנה ההגדרה מה זה מטריצה. מבנה מלבני של איברים עם M שורות ו-N עמודות נקרא מטריצה מסדר M על N. בואו נראה דוגמה. אבל שימו לב, תמיד השורות יימצאו מצד שמאל. והעמודות יימצאו מצד ימין. כל מה שקשור לשורות יהיה תמיד משמאל, ומה שקשור לעמודות יהיה מצד ימין. זכרו את זה כשנשתמש פה במספרים. אז הנה למשל מטריצה. יש לי פה מבנה מלבני, יש לי פה שתי שורות, ויש לי 1, 2, 3, 4 עמודות. זה נקרא מטריצה מסדר 2 על 4. הנה עוד דוגמה. יש לי פה רק עמודה אחת, ויש לי 1, 2, 3 שורות. אבל זכרו, קודם שורות, אחרי זה עמודות. לכן המטריצה הזו היא מסדר שלוש על אחד. והנה עוד מטריצה. המטריצה הזו היא מסדר שלוש על שלוש. שימו לב למספרים שיש שם. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. המטריצה הספציפית הזאת מאוד מאוד מיוחדת. אנחנו קוראים לה הדוגמנית. והיא תלווה אותנו כל הקורס הזה, בייחוד בפרק הזה ובפרקים הבאים. הרבה פעמים היא תבוא לעזרתנו בשביל להדגים דברים. בגלל זה קוראים לה הדוגמנית. תודה שהגעת. הנה כמה סימונים ומוסכמות שקשורים למטריצות. מטריצות תמיד תוחמים עם סוגריים עגולים או מרובעים. מה הכוונה? הנה. אסור מסולסלים ואסור קווים ישרים. הנה, יש לי פה ארבע אופציות. סוגריים עגולים, סוגריים מרובעים, סוגריים מסולסלים וסוגריים ישרים, קווים ישרים. הראשונים, בסדר גמור, מותר לנו. האחרים, ממש ממש אסור. זו שגיאה. למה זאת שגיאה? סוגריים מסולסלים, בדרך כלל במתמטיקה, מסמנים לנו שאין חשיבות לסדר. במטריצה יש הרבה מאוד חשיבות לסדר. בשביל זה זה מבנה מלבנים, שורות, עמודות. לכל איבר יש שם תפקיד ויש מיקום. מיד ניכנס לזה יותר לעומק. לכן סוגריים מסולסלים לא מורשים. מה עם קווים ישרים, אתם שואלים? כשיש מטריצה בתוך קווים ישרים, לפעמים, כמו במקרה הזה, כתוב כאן מספר. על מה אני מדברת? עוד ימים יגידו בקורס הזה, ולפעמים זה פשוט ביטוי חסר משמעות, ולכן קווים ישרים אסור לנו לשים. עגולים או מרובעים זה בסדר, אם תשאלו אותי מה אני אוהבת, אני אוהבת קווים עגולים. אצלי מטריצות תמיד יהיו מסומנות עם, עם, עם סוגריים עגולים. עוד דבר שחשוב לדעת זה שלא שמים פסיקים בתוך מטריצה. תזכרו בדוגמאות שראינו לפני רגע. מתי מותר לשים כשמדובר במטריצה עם שורה אחת? תכף נראה גם למה. אז הנה, שורה אחת, 1, 5, מינוס 6, 0. אנחנו שמים את הפסיקים כדי שיהיה יותר קריא. תסתכלו לעומת זאת מה קורה ב-D. מרוב מספרים ופסיקים, אנחנו כבר לא יודעים מה רלוונטי ומה לא רלוונטי. אז פשוט אנחנו נכתוב את זה בשורה אחת עם פסיקים, כשיש יותר משורה אחת, לא צריך את הפסיקים. כשיש לי יותר משורה אחת, השורה השנייה עוזרת לי למקם איפה בדיוק נמצא כל איבר בשורה שלו. כשיש רק שורה אחת, קצת קשה לנו למצוא ולהסתדר ולהתמקם, שלא נחשוב לרגע שהאחד חמש זה חמש עשרה. אז הפסיקים עוזרים לנו לקרוא. כשזה עוזר, שמים. כשזה לא עוזר, לא צריך, זה רק מפריע לקרוא את המספרים שיש בתוך המטריצה. עוד דבר שחשוב, זה שנהוג לסמן מטריצות באותיות גדולות. נהוג, נהוג פירושו, אנחנו מרבים לעשות את זה, אבל זה לא חובה. הנה, A זה המטריצה 1, 2, 9, 8, B זו המטריצה 0, 0, 2, 7, מינוס 1, 0. האיברים במטריצה, האיברים שיושבים בתוך המטריצה, לרוב מסומנים עם אותיות קטנות ושני אינדקסים. יש לי אינדקס i שמסמן את מספר השורה, ואינדקס j שמסמן את מספר העמודה. וכמו שאתם זוכרים, שורה משמאל, עמודה מימין. לכן ij זה מספר השורה וזה מספר העמודה. בואו נראה דוגמה. אפשר לסמן גם, במקום a קטן, אפשר לסמן a גדול. a גדול ij, או... לפעמים אנחנו גם שמים את שם המטריצה בתוך סוגריים, ואז שמים אינדקסים i ו-j. זה הכל בהתאם לנוחות שלנו ולבהירות של מה שאנחנו רוצים להגיד. אז הנה דוגמה, הנה a גדולה, 1, 2, 9, 8, a1, 2 שווה 2. למה? מי זה a1, 2? זה האיבר בשורה הראשונה, עמודה שנייה. הנה הוא 2. מה זה a2, 1? שורה שנייה, עמודה ראשונה, ולכן זה 9. הנה עוד דוגמה. b, זה המטריצה 0, 0, 2, 7, מינוס 1, 0 שראינו קודם. מי זה b1, 1? מי שיושב בשורה הראשונה, עמודה הראשונה, 0. מי זה b3, 2? שורה שלישית, 1, 2, 3, עמודה 2. גם זה שווה ל-0. לא נהוג לשים פסיקים בין האינדקסים, שימו לב. אלא אם כן, אחד מהם גדול מתשע, כי אז לא יהיה לנו ברירה. הנה, תסתכלו. A1,2 לא צריך את הפסיק, אנחנו פשוט כותבים A1,2. B39, לא צריך פסיק, פשוט B39. אפילו כשזה אינדקסים כלליים, B I J, אנחנו פשוט נכתוב B I J, ללא פסיק בין I ל-J. אלא אם כן, יש לי A1,2,3. נו, למה אנחנו מתכוונים פה? טוב, אין לנו ברירה, חייבים לשים פסיק. או שזה יהיה A1,23, או שזה יהיה A, 12, 3. מישהו צריך להגיד לנו, לכן אין לנו ברירה, ונשים פסיקים. שוב, כי אין ברירה, בשביל לקרוא צריך את הפסיק. אחרת, אנחנו מוותרים על כל הדברים האלה שמפריעים לנו להתרכז בעיקר. אז הנה מטריצה כללית. A, לפעמים אנחנו כותבים את הסדר שלה פה למטה, כשאנחנו רוצים להדגיש A מסדר M על N. או פשוט נכתוב A, והנה כל האיברים בתוך המטריצה. a 11 בשורה הראשונה, עמודה ראשונה. a 12 שורה ראשונה, עמודה שנייה וכן הלאה. ממלאים שורה ראשונה, A1-N. שורה ראשונה, עמודה N. למה עמודה N? זו העמודה האחרונה, והנה N זאת העמודה האחרונה. אחר כך עוברים לשורה השנייה, 2-1, 2-2 וכן הלאה, עד שורה שנייה, עמודה N. ומהי השורה האחרונה במטריצה? M. לכן, איך יראו האינדקסים? M1, M2 וכן הלאה, עד האינדקס האחרון. שורה M עמודה N. שימו לב, אם במקרה יש פה אותיות, האינדקסים האלה, m N, הם בדיוק הסדר של המטריצה. M על N. זה עוזר לכם להבין מהו הסדר. אם אני רוצה לכתוב את כל זה, זה המון המון עבודה. אנחנו רוצים כתיבה קצת יותר קצרה שרומזת לנו. בתוך המטריצה A יושבים A עם קטנים, והנה איך אנחנו עושים את זה. בתוך המטריצה A יושבים A עם קטנים, עם אינדקסים כמובן I ו-J. מי זה I? אינדקס השורה, לכן הוא מתחיל ב-1 ומסתיים ב-M. מי זה J? אינדקס העמודה, מתחיל ב-1, מסתיים ב-N. לפעמים, כשאנחנו כבר יודעים מה סדר המטריצה, כי זה כתוב למעלה, כי זה כתוב פה למטה, כל ה-I ו-J שרשומים פה רק מבלבלים אותנו. מה עושים כשיש משהו שמפריע לנו לקרוא? לא כותבים, פשוט כותבים A, I, J. תזכרו, המטרה של הסימון זה לספר לנו. בתוך המטריצה A יושבים האיברים הקטנים. A, I, J. כשאני אגיד לכם מה זה A, 3, 4, אתם תדעו שאני מדברת על האיבר בשורה 3 עמודה 4 של המטריצה A. זו המטרה. ואם תשאלו אותי למה הסוגריים פה מסולסלים, הרי יש חשיבות לסדר, איפה A1, 2 יושב, איפה A2, 1 יושב. נכון, אבל אין חשיבות לסדר שבו אתם נותנים לי את האיברים. כשאתם תיתנו לי את A1, 2, אני אמקם אותו שורה ראשונה עמודה שנייה. אני לא אמקם אותו ראשון, כי נתתם לי אותו ראשון. ולכן באיזה סדר אתם תיתנו לי את האיברים? לא רלוונטי. לכן מותר לי לשים גם סוגריים מסולסלים. בואו נראה עוד כמה דוגמאות. הנה המטריצה A, 1, 2.45, 3, 4, 9, 8, 7.01, 0. איזה מספרים שבא לי. A, 2, 3, שורה שנייה, עמודה שלישית, 7.01. מי זה A1, 4? שורה ראשונה, עמודה רביעית, זה 4. והנה דוגמה נוספת, הנה מטריצה קצת יותר גדולה, מה הסדר שלה? 1, 2, 3 שורות, 1, 2, 3, 4, 5 עמודות, 3 על 5. מי זה B2, 2? שורה שנייה, עמודה שנייה זה 3. מי זה B3, 4? שורה שלישית, עמודה רביעית, 2.34. ואם תשאלו, מי זה A4, 1? כן, נכון, במטריצה הזאת, A הזאת, אין לנו A4-1. למה? אין לי שורה רביעית, ולכן אין לי את האיבר A4-1. עוד סימון מאוד חשוב, אוסף כל המטריצות מסדר M על N עם איברים בקבוצה F. למה כתבתי F? כי לרוב הקבוצה שלנו היא שדה, לא חובה, אבל לרוב בוחרים את הקבוצה שממנה לוקחים את האיברים להיות שדה. איך אנחנו מסמנים? F, M על N, לפעמים שמים את M על N למטה, F, הקבוצה ממנה לוקחים את האיברים, M על N, סדר המטריצה, לפעמים כותבים את זה למטה ולא למעלה, ולפעמים כותבים M, בשביל המילה מטריצות, M על N, בשביל הסדר, ו-F, בשביל הקבוצה שממנה לוקחים את האיברים. איזה סימון אני אשתמש? בבקשה, F, M על N. זה הסימון שבו אני בוחרת להשתמש. הנה דוגמה, המטריצה A שלנו שראינו קודם נמצאת ב-R2 על 4. למה? זו מטריצה מסדר 2 על 4, זה מסביר את המספרים מעל R, והמספרים האלה 1, 2, 45 וכן הלאה נמצאים בשדה R הממשי. רגע, אבל הם גם יכולים להיות מרוכבים, נכון, לכן המטריצה הזו יכולה גם להיות ב-C2 על 4. מישהו צריך להגיד לנו באיפה לקוחים המספרים, האם אני מסתכלת על A על האחד שכאן בתור מספר ממשי או בתור מספר מרוכב, או אולי בכלל בתור מספר רציונלי, Q2 על 4, גם זה מותר. והנה B, 1, 2, 3, 0, 4, 5, 6, 0, 7, 8, 9, 0. איפה היא -E נמצאת? R3 על 4, C3 על 4, אולי אפילו Z3 על 4, כי הרי כל המספרים פה הם שלמים, לכן מותר לי לומר שזה נמצא ב-Z, 3 על ארבע. רק מה? שחס וחלילה לא נתבלבל, כי Z הוא לא שדה. לכן מותר קבוצה. לרוב אנחנו ניקח שדה, אבל מותר לנו לקחת קבוצה. העיקר שכל המספרים במטריצה יהיו בקבוצה Z. במקרה הזה שלמים. דומה למשהו המטריצה שלנו? כן, היא דומה לדוגמנית, אבל זהירות, זו לא הדוגמנית. למה זו לא הדוגמנית? כי תסתכלו איך נראית הדוגמנית. לדוגמנית יש רק שלוש עמודות ולא ארבע. הדוגמנית נמצאת ב-R שלוש על שלוש, שהוא ממש לא תת קבוצה של R שלוש על ארבע. אי אפשר להגיד עמודות אפסים זה שום דבר, בואו נתעלם מהם. ממש לא. ארבע עמודות זה ארבע עמודות. שלוש עמודות זה שלוש עמודות. קבוצות אחרות לחלוטין. והדוגמה האחרונה שאני מראה לכם זה C, הנה סוגריים, מינוס שבע. שימו לב, זו מטריצה 1 על 1, מספר ממשי 1 על 1, מטריצות 1 על 1 הן לא השדה R, אלה מטריצות, אלה מספרים, זה ממש לא אותו מבנה מתמטי, לא אותה אישות מתמטית, יש מטריצות ויש מספרים, זה לא אותו דבר. נכון, אנחנו לא נדגים הרבה עם מטריצות 1 על 1, אבל עדיין חשוב לזכור, מטריצות 1 על 1 זה ממש לא מספרים. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא אנחנו נלמד לעשות פעולות חשבון עם מטריצות, ובהמשך גם נכיר מטריצות מיוחדות. תודה רבה לכם.